כלבים! הו, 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 גן כלבים! הו, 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 גן כלבים! הו, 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 גן כלבים! אני, גן כלבים! עד אני, גן כלבים! אני, גן כלבים! הו, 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 היא, הוא חלק! גן כלבים! ג'קסון, אולי תבוא תשב על ידי? יש לי איזה רעיון, עלה לי רעיון לשנינו. פשוט נעבור מהעיר לכפר, ואנחנו נהיה תחת כיפת השמיים, בחיק הטבע. ומה אתה אומר על זה? נשמע לך טוב? זה נשמע לי בסדר, אבל מה אני אעשה עם הספר שלי? הספר אתה יכול לקחת אותו או להשאיר אותו פה, זה לא ש... אני יכול לעזוב אותו? לא, כי רגע, זה בסדר. אבל תשמע מה אנחנו נגדל שם. יהיה לנו סוסים, חוות סוסים, יהיה לנו עוד חיות. אבל לעזוב את הספר? זה בסדר אם אתה רוצה. תרנגולות. כן? כן. אז אני אעזוב אותו. טוב, תעזוב אותו, גם אני עוזב אותו. שנינו עוזבים את הספר, ואז נחשוב, אם אנחנו נעבור לכפר, נראה לי שיהיה לנו טוב ואנחנו נהנה. נכון מאוד. אוקיי? אז בהצלחה. בואו נצא. שלום אנשים, אנחנו חוזרים כאן בעוד פרויקט שני של בדיחות בגן כלבים. אז אני עכשיו אספר לכם. דין דין דון. שלום. שלום אדוני. כאן זה רופא עיניים? כן, אני רופא עיניים. אז אני קבעתי תור להיום. כן, אני אסתכל עליך. אני באתי להגיד לך, יש לי דבר מוכר. אני כל דבר רואה פעמיים. אני הולך ברחוב, יש עמוד אחד, אני רואה אותו שניים. אני רואה מכונית אחת, אני רואה אותה שניים. את אשתי אני רואה שתי נשים, מספיק לי אחת, עוד שתיים שיהיו. אז מה הפתרון שלך בקשר לזה? בשביל זה באתי אליך, תודה. שלושתכם רואים ככה? אני צריך לחפש רופא אחר. הרגת אותי ברגע זה. שלום, בונז'ור, מאסטר שף. אנריקו מסיס. לקי היא לא רוצה לאכול... אל תדבר בצרפתית. אני לא יודע שפה אחרת. לקי לא אוהבת את הסלט הזה. לקי? לקי. לקי הכלבה? אני מעביר את הבעיה שלך כאן. דוד רגע. לשפר אותו? תוסיף מלח, תערבב. תעשה את זה. ואז... זה טוב. זה אנריקו מסיס. זה ללא צבעי מאכל. טוב. תודה רבה, מאסטר שף. אשונטה, סלבופלה, רגע! בוקו. אבל למה שלא? תיתן לו איזה סוכריה. טוב, אני לוקח את זה. אני יודע שזה גאונות. רגע! למה שלא? תפנק אותו. לא עוד איזה... תפנק אותו, מה זה תפנק? אנחנו לא מפנקים כאן. הם שים לו עוד סוכריה. זה טוב! זה אנריקו מסיס, זה לא טבעי מאכל. קח את זה. יאללה. רגע! למה שלא? תוסיף לזה עוד מלח. זה טוב! זה אנריקו מסיס, זה לא טבעי מאכל. תודה רבה. אני הולך לתת את זה ללקי. ביי.
נגמר. לכל התלמיד כיתת המעופף, לא בוקר טוב. בוקר טוב, לא, המורה יחזקאל, אני הרבה עברית לא מדברת. I born in Indiana City. I'm not an Indian, but I like to be in Israel. Can I sit, my teacher? Thank you. תשמעי עכשיו. אני כל הזמן מחליף קולות, אז תשימי אליהם. נומי, קירת אלה שלי, נומי, טוב. רואים את כל הסרט. עכשיו תשמע. אני רוצה שתלמד היסטוריה, אבל מה זה היסטוריה? היסטוריה! אז מתי נולד משה רבנו? Something about 5,000 שנה. 5,000 שנה? לא. הוא נולד אתמול. הייתי בברית. מה היית? לא שמעתי. הייתי בברית. תרשום! אתה היית בברית? אז אני יותר גדול ממשה רבנו. תרשום אם הוא נולד אתמול? אני רושם. בפנקס. Just a minute. אוקיי. את רוצה להפסיק לדבר עברית? אני רק אקח פרון. ואני ארשום, משה רבנו... מה, יש לך 20 שקל? את מרוויחה טוב. למה אתה מדבר איתי בלשון נקבה? חצופה! זה 5,000, אתמול היה לו יום הולדת. אוקיי, thank you. Look, I'm the man... אני רוצה לבדוק את המחברת שלך. תביא לי. למה את מדברת איתי בלשון נקבה? כי את נקבה. I'm not a נקבה. את נקבה, אתה אמרת שאת נקבה. תני לי את זה. אוקיי. אפשר את ה-20 שקל? אני רוצה לקנות משהו. זה טיפ בשביל השוער שהכניס אותי לכיתה. איזה שוער? אני מיד אעניש אותו. לא, אני עוד לא נתתי לו, אז אל תעניש אותו. I'm the man who shot Liberty Valance in Texas. מה? You know? אני האיש שתפסתי פושע בשם ליברטי ולנס. את אישה. לא. אני לא אישה, ואל תעשה ממני כזו. אני אעשה ממך כזאת. תודה. חצופה! אז המורה יחזקאל, אני אוהבת אותך. לפעמים אני מדברת בלשון נקבה, אבל זה לא אומר שאני נקבה, אני פשוט... I'm masculine. אוי ואבוי לך. אוקיי, thank you. רגע! טוב, תלכי בסדר. רגע! למה את הולכת שאני אומר לך לא ללכת? לא, פשוט... דקה, מצלצלים אליי, דקה, אני לא רוצה להיעדר ממך, אז דקה, אני אביא את הטלפון הנה. מה אמרתם? אני מבין. באתם לקחת את הילדה הזאת שאני לא יודע מה שמה? אני חושב שקוראים לה בובה או בוב, לא יודע, מדברת שון נקבה לפעמים, שון זכר, שון סבתא שלי. בסדר, אז ביי אנשים, ביי. מי זו הילדה הזו? באים לקחת אותי, אוקיי. ביי, תלכי. מחכים לי, אני שומע צפצוף. את שומעת? אוקיי, ביי. ביי. היה נעים מאוד להכיר אותך. ביי. יכול להיות שאני אחזור לאינדיאנה. תודה רבה לך. היה לי רעיון להפוך את גן הכלבים לחוות סוסים. יהיו גם כלבים, אבל בעיקר יהיו סוסים ובפסים, תרנגולות וכל מיני חיות מחמד, כמה סוגי כלבים, ממש יהיה מעניין. גן כלבים, גן כלבים, גן כלבים, אני גן כלבים, עד אני גן כלבים, אני גן כלבים.
גן כלבים!